שלום חברים, כאן דמיין מיכאלי. אני מקווה שצפיתם כבר בהזדמנות העסקית העוצמתית של זריקי וורדס, ורק לאחר מכן הורדתם את המחשבון לרווחים, מפני שאם לא ראיתם את הסרטון של ההזדמנות העסקית, כנראה שלא תבינו על מה אני מדבר בכלל בסרטון הזה. כפי שציינתי בעבר, אחד הדברים הכי עוצמתיים שאני אוהב בעסק הזה זה שהוא מתאים לכל אחד. הוא מתאים גם לאנשים שלא אוהבים למכור או לצרף, ולאנשים שאין להם בכלל הרבה זמן להשקיע מעבר למה שהם עושים ביום יום. אז מה שאני הולך להראות לכם בסרטון הזה זה איך בעצם מחשבים כמה אנחנו יכולים להרוויח בתוכנית של זריקי וורד. אוקיי, אז התוכנה מורכבת מכמה פרמטרים שאני אעבור על כל אחד מהם ואני אראה לכם כיצד תוכלו לשלוט בהם כדי להתאים את התוצאות לצרכים האישיים שלכם. קודם כל עמודה A מייצגת את ההשקעה הראשונית שלנו, את כמות הבידים שאנחנו רוכשים מהחברה כדי למסור אותם ללקוחות כדוגמיות. לצורך הדוגמה אני אגדיר את זה על סך של 1,000. לאחר מכן כל העמודה שיורדת למטה מראה לכם כיצד הקרן שלי גדלה בכך שאני מקבל ריביות יומיומיות ואני מחזיר אותם לקרן כדי שהקרן תגדל. אגב, אם לא אמרת את זה לפני זה, כל שם המשחק כאן זה בעצם להגדיל את הקרן, וככל שהקרן שלנו תהיה גדולה, ככל שהקרן שלך תהיה גדולה, כך גם הרווחים שלנו יהיו יותר גדולים, אוקיי? לאחר מכן, כאן כמו שאתם רואים יש את אחוז הרווח שאני מגדיר לו מראש, שאני יכול לשנות אותו כל פעם. אני פשוט מגיע לקובייה הזאת ורושם את אחוז הרווח שאני רוצה שהתוכנה תראה לי את הרווחים לפיו, אוקיי? לצורך הדוגמה אנחנו נעשה נגיד 1.7 ואנחנו נראה איך זה משפיע על הטבלה עצמה. עכשיו שימו לב, ביום הראשון רכשתי בעצם ב$1,000 1,000 בידים שאותם אני מוסר ללקוחות. ביום השני אני רואה שיש לי פה קפיצה של 17 נקודות שבעצם זה 1.7% היומי, אוקיי? ביום השלישי האחוז של 1.7 כבר מתייחס לקרן שהייתה יום לפני, זאת אומרת יש פה ריבית מצטברת, אוקיי? ובתוכנה עצמה אנחנו הגדרנו שהריבית שהקרן תגדל בעצם במשך 90 יום בלי שאנחנו מושכים שום דבר לכיס. את האסטרטגיה הזאת אני אלמד בהמשך. יש היגיון מאוד מאוד גדול מאחורי זה. זה מאוד מאוד קשור לעובדה שאנחנו רוצים בעצם שהקרן כל תגדל ותהיה מספיק נפוחה כדי שתתחיל לייצר לנו רווחים יומיומיים. אגב, ברגע שאני משנה כאן את האחוז רווח לכל אחוז רווח אחר, הטבלה, התוכנה מתעדכנת בצורה אוטומטית והיא מראה את הרווחים ואת הגידול לפי האחוז רווח שאני קבעתי לו, אוקיי? אז בואו רגע נגיד לצורך הדוגמה אנחנו נעשה 1.7 ונמשיך הלאה. מה שאני רוצה להראות לכם זה מה קורה לאחר 90 יום. אז שימו לב, ביום ה-89 הקרן של ה-1,000 בידים הראשונים גדל ל-4,408. כפי שידוע לכם, כפי שציינתי בהזדמנות העסקית במצגת עצמה, כל ביד יש לו אורך חיים של ייצור רווחים של 90 יום. לאחר 90 יום הנקודות האלה, הבידים האלה בעצם יוצאות מהמערכת ומפסיקות לייצר לנו גם רווחים, אוקיי? אז מה שקורה כאן ב-90 יום אנחנו שמים לב שהתוכנה בעצם כבר הורידה 1,000 נקודות מהיום ה-89 וכמובן היא הוסיפה איזשהו גידול מסוים בגלל שגם ביום ה-90 אנחנו מגדילים את הקרן, אוקיי? אוקיי. מיום ה-90 אנחנו נוקטים באסטרטגיה מאוד מאוד מעניינת שאנחנו בעצם לא מחזירים את הכל לקרן, אוקיי? אנחנו ניקח 20% מהריביות היומיומיות כרווח לכיס ואנחנו מחזירים 80% מהריביות היומיומיות לקרן כדי שהיא תמשיך לגדול וגדול וכדי שתוכל להמשיך לייצר לנו רווחים יום יום. אוקיי, אז בעמודה B אנחנו נראה בעצם כמה בקרן נשארנו לאחר שהוצאנו את ה-20% והחזרנו 80%, אוקיי? בעמודה C אנחנו נראה מה הערך של הכסף שאנחנו בעצם לוקחים כמזומן אלינו. לדוגמה כאן זה $11 באותו יום שאנחנו הרווחנו. ובעמודה D אנחנו נראה את סך הכל המשיכה, זה בעצם בדיוק כמו העמודה C אבל פשוט בצורה מצטברת. אוקיי? יפה.
אגב, במידה ואנחנו רוצים לשנות את היחס של ה-20% לקיחת רווחים ו-80% לגידול הקרן, מה שאנחנו עושים פשוט, אנחנו מגיעים לעמודה C, לוחצים על הקובייה הראשונה. עכשיו שימו לב מה קורה כאן, בצד שמאל למעלה יש לנו את הנוסחה, אנחנו לא צריכים לדעת מה הנוסחה אומרת, אבל הדבר היחידי שאנחנו צריכים להתייחס אליו זה ה-0.2. ה-0.2 מתייחס לאחוז המשיכה שלנו, אוקיי? אז 0.2 זה בעצם ה-20%. במידה ואני רוצה שהתוכנה תראה לי מה רמת הרווחים ומה רמת הגידול הקרן לפי אחוזים אחרים, אני פשוט מגיע לכאן ומוחק את ה-0.2 ומגדיר לו נגיד 0.4, שזה מתייחס ל-40% שאני בעצם רוצה לקחת רווח לכיס. אני חוזר לקובייה שבעצם לחצתי עליה לפני זה, ואני לא יודע אם אתם רואים את זה כאן, אבל יש לכם סוג של פלוס קטן בצד השמאלי התחתון של הקובייה של המלבן, ומה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט לוחצים עליה וגוררים את כל הטבלה עד הסוף. אוקיי? עד היום ה-365, ומה שקורה ברגע שאנחנו משחררים, הטבלה מתעדכנת לפי האחוזים החדשים, שלפי הדוגמה הזאת אנחנו שינו את זה ל-40% משיכה ול-60% שבעצם אנחנו מחזירים לקרן כדי להגדיל אותה. אוקיי, אני רוצה לראות לכם מה הפוטנציאל הרווחים שאפשר להגיע עם רכישה ראשונית של לדוגמה 1,000 בידים ביום הראשון, עם אחוז רווח ממוצע של 1.7. אני רק רוצה להראות לכם כמה ניתן להרוויח לאחר שנה שלמה, אוקיי? אז שימו לב, אני ארד ליום ה-365. מתוך רכישה של 1,000 בידים ראשונים ביום הראשון, אנחנו יכולים להגיע לרווח מסתבר של $11,802 לאחר שנה אחת בלבד. ויותר מכך, שימו לב לקרן שגדלה לי לאחר שנה על ידי עשיית פעולה פשוטה, יומיומית, של 3 דקות. אוקיי? תחשבו כמה אתם מרוויחים מהקרן שלכם ברגע שאתם מגיעים לסכום הזה. ברגע שאתם מגיעים לסכום הזה, אפילו אם אתם מושכים רק 20% מהרווחים, אתם מרוויחים כ$118 כל יום, וזה רק עולה ועולה ועולה. מה יקרה אם באמת הרי הקרן שלכם תגדל ליותר מ-35, ברגע שתגיע ל-50, ברגע שתגיע ל-75, ברגע שתגיע ל-100 וכן הלאה. כל מה שאני מראה לכם כאן בתוכנה זה בשביל תרחיש שכל מה שאתם עושים זה רק לעשות את הפעולה של הפרסום הודעה בכל יום, אוקיי? ומגידול הקרן עצמה. אני עדיין אפילו לא אראה לכם כיצד אתם יכולים למנף ולמקסם את הגידול הקרן בעוד כמה אפיקים שאנחנו נדבר עליהם בהמשך. חבר'ה, שיהיה לכם יום מצוין ובהצלחה.